מגילת אסתר פרק ה', כשמרדכי ציווה על אסתר, היא ציוותה עליו שיכנוס, יחבר את כל הציבור שנמצא בשושן ויצומו, וגם היא צמה, והיא ביום השלישי. יום השלישי, חז"ל אומרים, בגלל שהקדוש ברוך הוא דואג שלא יגיע עם ישראל יותר מגימה, כמו שכתוב בהושע, יחיין מיומיים ביום השלישי כמן מיחד פניו. כך כתוב אצל יוסף, ויוסף המשמר שלושת ימים, יונה הנביא ימימי הדגה שלושת ימים. פתחה אסתר גם כן, בזכות העקידה שנאמר ויהי ביום השלישי, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בעקידת יצחק את נצחיות עם ישראל וגדלותו. וכן בזכות מתן תורה שכתוב ויהי ביום השלישי. ותלבש אסתר מלכות. המילה מלכות חסרה, היה צריך להגיד בגדי מלכות. לכן אומרים חז"ל שכאן מרומז לא רק על בגדי המלכות, אלא גם על המלכות האמיתית. זאת אומרת, או שאפשר לומר ככה, היא לבשה אחריות של מלכה. לא סתם אשת מלך, אלא מלכות. היא לקחת את המלכות בידיים והיא מנהלת העניינים. חז"ל אומרים ככה, ברוח לבשה את המסע ההיא, והיא זכתה כאן ברוח הקודש. שתי סיבות היו כאן. א', הצום של שלושת הימים, שהגוף החומרי כבר נדבר לגמרי, וגם היא הולכת כאן במסירות נפש לפני למעלה עם ישראל. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. היא נכנסה לחצר המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח בית הבית. משמיים מסובבים את הדברים הללו ככה. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית. לא בדרך תקיפות אלא נבא. זה גם קודם כבר ראינו, כשהיא לא ביקשה דבר, אז כתוב, ותישא חן בעיני כל רואיה. כשאדם הוא נכנע ועניו, אז לנביא ייתן חן. אבל חז"ל אומרים יותר מזה, שזה לא רק הייתה הכנעה כלפי אחשוורוש, אלא היא גם נכנעה לפני הקדוש ברוך הוא. מה קרה? כשעברה בבית הצלמים, אצל המלאכים, היה שם אלילים בכניסה, הסתלקה מן השכינה. היא באה עם רוח הקודש, ופתאום מסתלקת מן השכינה. היא לא תולה את זה בצלמים שנמצאים שם, שזה מקום טמא, אלא עושה חשבון נפש על עצמה. וסבורה ואומרת, אולי אם הדבקות שלי בקדוש ברוך הוא הייתה מלאה, אז מה שאני אומר בבית הצלמים זה לא היה מפריע. אולי בגלל ש... חשבה אולי בגלל שהולך מרצון למלך, אז החליטה לו, הרי אני הנוסע בשביל כלל ישראל. עכשיו חושבת סיבה אחרת, אולי בגלל שאני זלזלתי במלך, והמלך הוא יצירה של הקדוש ברוך הוא, כמו שחז"ל אומרים, אין כתוב ככה, מתנשא לכל הראש, אפילו ריש גלגותא משמיים ממנו לה, אין שום משרה ציבורית שזה לא עניין שכחי, ואם אני קוראתי לו כלב, חז"ל אומרים גם שמשה רבינו נצטווה לכבד את פרעה, וגם ראינו שאליהו כיבד את אחאב, וחסרון כבוד שמיים. שהגמרא אומרת, מתנשא לראש הראש, אפילו מינוי משרה של מחלקי המים, ראש מחלקי המים בשכונה, זה גם כן משמיים. אז גם משמיים מסובבים כאן, היא הולכת להציל את כלל ישראל במסירות נפש, אז באמת יוצא ככה. והמלך יושב על כיסא מלכותו, בבית המלכות נורא בית הבית. יושב על כיסא מלכותו, לא סתם יושב שם, אלא כיסא מלכותו, שזה חשוב מאוד כאן אולי להדגיש את שני הדברים. הוא עומד מחפר את הבית שבדיוק רואה אותה. וגם פה יש את העניין של כיסא מלכותו. אנחנו ננסה אולי להבין איך מה זה אומר, למה היה חשוב פה דווקא כיסא מלכותו. שהיא רואה בזה אפשרות של דרישה ממלכתית, ולא סתם דרישה של איש ואישה, אלא דרישה ממלכתית. אולי זה לכן מודגש כאן הנושא, יושב על כיסא המלכות בבית המלכות. לכן קשה לי להבין לשם ההדגשה הזאת. אז ככה. בהתחלה,
הכיס אותו, למה היא נכנסת לרשות? הקדוש ברוך הוא סובב את ליבו. אנחנו רואים כמה פעמים שהקדוש ברוך הוא מתערב בעניינים האלה. גם פה רואים אותה. ויהי קירות המלך אסתר המלכה עומדת בחצרת ובדרך הנבא, זה מה שהזכרנו קודם, לנביא מיתן חן. אנחנו קצת עומדים בפגילת אסתר, קודם. שבת גם? כן. חצי מגילה? כן, כן, צריך לראות מגילה. אנחנו באמצע פרק ה' בפסוק ב'. אנחנו, תקראו את החומש שמות, יש שם מגילה. זה בשמה, כן? כן, תקראו את המצוות, צריך לשמוע מזה. זה פתח מאוד בגלול, אלוהים ומלך העולם, שהכל מיום דור. אז אנחנו עומדים פה שהקדוש ברוך הוא מסובב את ליבו של אחשוורוש, שבהתחלה הוא כועס. מה היא נכנסת כאן? אבל עצם הדבר שהיא עומדת בחצר ולא נכנסת עד בפנים, זה מראה שהיא לא חוצפנית, לא צ'יקי, אמבל. היא הנבא, והכל מתנהגת בענבה. עומדת בחצר, למרות שהיא מלכה, קווין. לא סתם בבית, קווין. אסתר המלכה, איבן זו, היא לא נכנסת. וסטייל פאר, פאר, היא עומדת רחוק, אמבל. זה מה שחן בעיניו. תמיד, הפסוק אומר, לענבים ייתן חן. מי שענב, אמבל, אז תמיד הקדוש ברוך הוא נותן שבני אדם אוהבים אותו, או גם זה פסיכולוגי. כשאתה בא, מי אתה? אבל כשאתה לא כלום, אז נותנים לך כבוד, זה ככה זה. כשאדם לא בא בגאווה, לא מחזיק מעצמו, אז בני אדם יותר אוהבים לגדל אותו. ככה טבעה של האנושות. אז זה ככה גם אצל הקדוש ברוך הוא, ענבים ייתן חן. אז הוא ראה אותה ככה, חז"ל אומרים שהוא ראה אותה עם דמעות, שהוא אסקראי, היא בכתה. כן, היא נכנסה עם דמעות בגלל שהיא צריכה לבקש את הבקשה על החיים, אז... אולי נסגור את הדלת, גיא, כי קר, קר, קר. נשא חן בעיניו. א' הענבה, ב' אומרים חז"ל כאן, הוסיף לקדוש ברוך הוא יופי על יופייה. כאן קורה שצום גורם לחיוורון חן מיוחד, איזה יופי מיוחד של רוחני בעיקר, שחז"ל הרי אומרים שאסתר לא הייתה כל כך ביוטי, היא הייתה יותר חן רוחני. חסד, חוץ של חסד משהו על פניה, אז כאן אחרי צום בוודאי שזה הייתה הרבה יותר במעלה רוחנית גבוהה, אז עוד יותר. מצא חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב, את השרביט הזהב. איפה אנחנו? בפרק ה' פסוק, באמצע פסוק ב'. את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרא אסתר ותיגע בראש השרביט. אז ככה, הוא יושיט את השרביט, ומה היא עושה? היא לא ניגשת ישר אליו, אלא היא נוגעת בראש השרביט. מה אכפת לנו? מה, למה? גם זה סימני הענווה שלה. היא לא, היא לא באה, היא כאילו רוצה לומר, אני לא מלכה, כאן כתוב ותקרא ואסתר. קודם כתוב אסתר המלכה, פה כתוב רק אסתר. היא באה כמו אדם פשוט מאוד, וזה מה שהיה חשוב אצל ככה. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה? הוא אומר לה, את מלכה, לא רק אסתר. את לא אישה פשוטה, את מלכה. ומה בקשתך? את בטח את רוצה משהו מיוחד, אחרת לא היית באה בצורה לא מוזמנת ולא רגילה, אלא עד חצי המלכות ויתן לך. מה הכוונה עד חצי המלכות ויתן לך? אז ככה, יש כאן כמה דברים שכדאי לשים לב. דבר ראשון, ותיגע בראש השרביט. הגמרא מגילה רוצה לומר שהשרביט התארך כמו שידה של פרעה, בת פרעה, כשהיא רצתה להושיט את ידיים לקחת את משה מהתיבה, זה התארך היד שלה. כלומר, הכוונה ככה, לכאורה שהטבע רץ לקיים את השלמות של הבריאה. כמו שמים רצו
לקראת רבקה, כשהיא באה לשאוב מים, המים עלו לקראתה. גם פה, השרביט כאילו רץ לקראתה, כמו שכתוב גם אצל האבנים של יעקב, האבנים רצו להיות, כל אחד רצה להיות תחת הראש שלו. אנחנו ראינו את זה במציאות, היה יהודי צדיק, כשהוא היה נותן, היה צריך ספר, תמיד הוא היה מוצא את הספר, הוא לא היה צריך לחפש הרבה. והספר היה נפתח בדיוק איפה שהוא צריך. כאילו שהיה פותח תמיד איפה שצריך. למה? הטבע רוצה, הטבע מרגיש מי שאדם שלם. ולכן הוא רוצה להיות שותף להשלמות שלו. אז הוא עוזר. וגם פה השרביט, כאילו התארך, השרביט של הזהב, היא הייתה מרחוק, אבל ראשית השרביט היא כבר הספיקה לגוע בזה. אז אומר לו המלך, מה לך אסתר על מלכה? מה קרה שבאת? ומה בקשתך? עד חצי המלכות וינתן לך. רוצה לכאורה להגיד לה מה זה חצי המלכות? את שותפה מלאה, חצי המלכות שלי. חז"ל אומרים, זה לא זה הכוונה. חז"ל אומרים, מה זה חצי המלכות? דבר שמפריע לי למלכות. הכל אני מוכן לקבל ממך, לתת לך, חוץ מדבר אחד. אל תבקשי בשביל הילדים את המקדש. חז"ל אומרים שחצי המלכות הכוונה, דבר שמפריע למלכות שלי, זה בית המקדש. זה לא. חצי המלכות, זה דבר שהיה באמצע העולם. מה, אסתר שאל? מה שהיא רוצה? אומר לה, everything I will give you, not only one not. Yeah. Don't request בית המקדש. אם את באה בשליחות של יהודים לטובה, הכל אני מוכן לתת, לא בית המקדש. בית המקדש זה מפריע לי. היה בית המקדש בזמן הזה? לא, הוא ביטל את בית המקדש. הוא ביטל את זה. הם שלחו לו מכתב, הוא ביטל את בית המקדש. אז הוא אמר, אני לא מרשה לבנות את בית המקדש. למה זה חשוב לדעת? כי דווקא הוא, שלא נותן את בית המקדש, אז הבן שלו, דריווש, בונה את בית המקדש. הקדוש ברוך הוא מראה לנו שתמיד מי שמפריע, הוא עושה בסוף את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אני אתן לכם דוגמה. ב-48, United Nations החליטו לתת את ארץ ישראל חלק ליהודים. הערבים לא הסכימו בשום אופן. עשו לנו מלחמה. אז מה קרה? הרווחנו הרבה מאוד מהמלחמה הזאת. כי לנו נתנו חתיכות קטנות בארץ ישראל. הערבים נלחמו איתנו, אז לקחנו כבר חלק הרבה יותר גדול, והרבה יותר אפשר לשמור על הארץ. אם הערבים היו מסכימים, לא היה, היה קשה מאוד להקים מדינה. אולי אפילו לא היה אפשר להקים את המדינה. כי הם נתנו לנו אולי בלוני, פיסס. כאן, כמו בשוויץ יש קנטונים, הם רצו אולי לעשות כאן קנטונים כאלה, ליהודים, כלום. שאי אפשר להקים מדינה, רק קנטונים. אז הם נלחמו נגדנו, וזה זה עצמו, ככה זה כמה, הרבה פעמים אתה רואה ש... מי שרוצה לעשות נגד הקדוש ברוך הוא, אז הוא עושה בדיוק מה שקדוש ברוך הוא רוצה. יש עוד דוגמה? שלמה המלך, היה לו פגישה עם מלאך המוות. מלאך המוות היה עצוב, ועשה, שאל אותו מה קרה. מלאך המוות? כן. Yes. הוא אמר לו, I need to take these two guys, but you love this too much. אז מה הוא עשה? הוא שלח אותם ללוז, מקום ששם לא מתים, ומה קרה? למחר הוא פוגש את מלאך המוות, הוא כל כך שמח, very happy, זה מלאך המוות נותנת. הוא אומר, אתמול היית עצוב, היום אתה שמח? הוא אומר לו, כן. אתמול אמרו לי בשמיים, לקחת אותם בלוז, שמה, והם פה בירושלים. אתה שלחת אותם לשם, אז לקחתי אותם שם. איפה שלחת? איפה? ללוז, מקום ששם, אז שם לא מתו בזמנם. איפה לוז? אני לא יודע. היה פעם מקום כזה. הכל פנים, אז הוא אומר לו, עשית לי טובה, שלחת אותם לשם, בדיוק, אתה רצית למנוע את התפקיד שלי, הפוך, אם לא היית עושה כלום, היה לי בעיה, אתה מילאת את התפקיד שלי, ככה, גם זה ככה, הקדוש ברוך הוא רצה שאותו אחשוורוש שמתנגד לבית המקדש, שם יקבל את אסתר, הוא שנא יהודים, אז דווקא אסתר תהיה שם, ודווקא היית תבנה את בית המקדש בסוף. אוקיי. אז ככה, ותאמר אסתר, כאן כתוב, ותאמר אסתר, לא כמלכה, בקשה ציבורית. למה?
כי אם הייתה בקשה ציבורית, היא צריכה להגיד לה, אני אסתר המלכה, אבל פה היא אומרת לה, אסתר, מה אני רוצה, תבוא אליי הביתה, תבוא לשתות אצלנו. אתה אומר, אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך מאמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. אני רוצה לעשות משתה. יבוא המלך מאמן, תסתכלו טוב. תראו את האותיות, יבוא המלך ממן, אתה רואה את האותיות? יבוא המלך ממן, אתה מסתכל מה שכתוב, יוד, היי, וו, היי, שמו של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, פה רמוז שמו של הקדוש ברוך הוא. יבוא המלך ממן, אני מתכוונת שהקדוש ברוך הוא, אתה תבוא כאן. היא אומרת למלך אחשוורוש, למה היא רצתה את המן לבוא? אומרים חז"ל, אחד הסיבות שהוא יפחד מהמן, שיחשוב שרוצים לעשות איזה נגדו מרד, היא והמן עשו קשר נגדו, כאילו, שיהרוג את המן ואותה ולבטל את הגזרה. וכאן רצה לעשות את זה, זה אחד הסיבות. רש"י כך נקט העיקר, ויבוא המלך ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. פתאום, מה כזה מהרו? מה זה מהרו? כי המלך פתאום נכנס ללחץ. מה היא רוצה את המן פתאום? מה, רוצים לעשות פה משהו? אני צריך להבין מה קורה. מיד, אומר, מרו את המן, לעשות דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך אסתר במשתה היין. אינני יודע למה מודגש בעיקר במשתה היין, דווקא יין. ההדגשה מודגשת יין. אינני יודע למה ההדגשה במשתה היין. ואנחנו בשביל זה דווקא שותים בפורים יין כדי לזכור את זה, את היין. ואני לא זוכר להבין מה אכפת לי יין, לא יין, משתה. משתה, משתה, שיהיה שם קולה. מה, יש כאן הדגשה ליין, אולי יכול להיות שיין זה גימטריה סוד. בדרך כלל כשאדם שיכור עושה שטויות, אולי רצתה להפיל את המן עם שטויות, שידבר שטויות. זה מה שהדבר היחידי שאני יכול להסביר, למה מדגישים פה במשתה היין, שנתנה יין דווקא. ההדגשה של היין, מה אכפת כאן שהיא נתנה יין? כנראה נתנה לו הרבה יין לימן, שישתה. אולי ידבר דברים, כשאדם שיכור, יותר קל להוציא ממנו דברים. אולי רצתה לדעת ממנו סודות או משהו כזה. אחרת אני לא מבין למה הפסוק מדגיש יין. מה אכפת לי? מה היא נתנה לו? וזו עובדה שאנחנו בפורים שותים יין בגלל הנס, מדגישים דווקא את היין. אז יש כנראה איזו סיבה, אולי זו הסיבה, שהיא רצתה להפיל אותו ביין. הגמרא אומרת גם כן על שכרות, שזה מפיל את היין, מפיל את האדם, יכול להפיל את האדם מהשכרות, אז אולי היא רצתה כנראה להפיל אותו, ככה אני חושב שזה... להפיל? כן, to... כן, to make a stumble. It will be pit, it will drink too much wine. היא כתוב בהדגשה יין, מה שנתן נתן לה, או הפוך, שאחשוורוש, כשאדם אפשר לקבל יותר מהר את הבקשה. יש פה משהו עם היין. יש כאן סוד של היין, ואני עדיין לא יודע מה זה בדיוק. מה עלה כאן היין? יש משהו מכאן? פסוק מדגיש שהיה כאן יין. ויין is so important to mention it. זה ויין here. זה משתיע, זה drinking party. כן, אבל מה אכפת לי מה היה פארטי? אם אין reason לדעת בשבילנו, ואנחנו גם שותים יין פול בגלל זה. סימן שיש כאן סיבה מיוחדת, זה מה שאני רוצה לדעת. אוקיי, סימן מיוחד. אני חושב שהיא רצתה להפיל אותו ביין. אוה, to make him drunk. To make him drunk, so he would make mistakes. אוקיי. ככה אני חושב, טוב. ותאמר אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי. יש לי שאלה פרייבט ובקשתי ציבורית. כי מצאתי חן בעיני המלך, והמלך טוב לתת שבתי לעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עושה להם, אני אעשה עוד פעם משתה, ומחר אעשה כדבר המלך, אני אגיד לך מה אני מבקש. כדבר המלך ועוד דבר, אני אגיד לך גם כן מה שאתה רוצה.
אתה הרבה פעמים ביקשת ממני לדעת מי אני, אני אגיד לך, והמלך. פה יש שאלה, למה מחר? למה מחר? היא רצתה שהמלך ייכנס לפחד. מה היא רצה? פעם אחת, עוד פעם עם המן, בדיוק תמיד עם המן, למה? אז היא רצתה להכנוס את ה... זאת אומרת ככה, אני אקריא מה שאני רואה. על משתי היין... אני כאן יש שאלה, מה זה... מחפשים תמיד מחר, למה מחר? יש לנו קצת בעיה עם הטבע של בן אדם היום. היום כל אחד רוצה היום מיד. אחד מהדברים הטיפשים של האנושות היום, אחרי הבחירות בשעה 10 שגומרים את הקלפי, עושים מדגם. תחכה עד הבוקר, wait till the morning, you'll know exactly what was. למה, מה אכפת לבן אדם בעשר, כשסגרו את הקלפי, מי זכה, מי לא זכה? תחכה עד הבוקר, כשזה יהיה אמת. למה, אתה יודע כמה כסף משקיעים בשביל לדעת כמה שעות קודם? No, no. משיח, no, everything, no, no, no. היא אומרת לו, מחר, תחכה גם מחר. תצטרך להתרגל, לחכות. בכלם, היה חינוך גדול. כשהיה מגיע מכתב מהבית, אסור היה לפתוח אותו רק מחר. לא צריך להיות הסתי. חכה רק עד מחר. רק מחר מותר לפתוח את המכתב. כך היה. כל מכתב שהגיע מהבית, חיכו יום אחד לפתוח אותו. לא להיות רץ... גם פה יש הדגשה של מחר. מה המלך רצה מאסתר? מה הוא רצה שאסתר יעשה? No, he won't know what happened here. He was very scared. Pachad. No, Omar, tomorrow I will do the king's no, bidding. No, she said. Esther אמרה לו, היא רצתה להכניס אותו ללחץ to make him tied. What happened here? היא לא עשתה מיד, נותנת למחר. היום יש לנו בעיה גדולה מאוד. היום הכל... מיד. מיקרובי, הכל צריך להיות מיד. סון, סון, סון. נאו, נאו, איזה סיגנאו. זה לא ככה. זה דווקא טוב להרבה פעמים. אחד הדברים שממש אני מתפלא על האדם היום, מה אכפת לך מי זכה בעשר בלילה, ואם תחכה עד שבע בבוקר, תדע בדיוק מה קרה. אברי לקשר, אני לא יודע, אולי גם אמריקה זה ככה, בישראל זה ממש קריזי. בעשר בלילה אתה צריך לדעת מי ניצח, והרבה פעמים זה טעות. כי זה רק סקר, עושים את זה ריסרצ', אבל זה לא תמיד נכון. Wait till 7 o'clock in the morning, 7 o'clock in the morning, בדיוק, clear. הוא win. מה אכפת לך? לא. Soon. כל רגע, הכל מהר. אז לא, פה היא אומרת, מחר, תחכה. F patient. הנושא הזה של מחר, אצל המלא גם כתוב. נצא וילחם במלא מחר. כל מחר. כתוב באמת, לימוד מאהבה וסוף הכבוד לבוא. צריך תמיד להיות אדם... אמיתי צריך להסתכל על הסוף, לא מיידית, התוצאה מיידית. אמר פעם, אולי תשמעו אותו מה שאמר הרב מצ'יבין, ככה שמעתי בשמו. אמר ככה, פעם בן אדם היה כלי מלא. אתה מילאת אותו knowledge, הרבה חוכמה, עד שנשפך החוצה. היום זה כלי עם חור, אתה שופך ומיד רוצה להוציא את זה החוצה כבר. אז זה תמיד נשאר ריק. פעם אדם, לפני שהיה מלמד אחרים, היה ממלא, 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 כמו כלי מלא, שלם, ואחר כך נשפך החוצה, אז תמיד נשאר שלם, מלא ותמיד יוצא. היום אומר, מיד רוצים ללמד. אז כבר יש, כאילו,
גם בפוליטיקה זה ככה. כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה מיד, לפני שיש לו אקספיריינט בכלל. אובמה הוא... הרבה אנשים אומרים שהוא... He didn't have enough experience when he came in. He was senator from Illinois, you know, junior senator. And he was only there for, what was it, 2 years or 3 years? Yeah, because this makes full mistakes. Experience is very important. גם Kennedy. Kennedy היה מאוד, he was very young also. He was, I think, 39 or 40, Kennedy. לא יודע, אני לא יודע. No, he was, yeah, John F. Kennedy, he was one of the youngest. But without the experience. But he had a lot of advisors. He had his brother. He was using a lot of advisors. טוב, good. זהו. עכשיו. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. המן, נותנים לו כזה כבוד. הוא שמח מאוד. אסתר קוראת רק לו. שמח וטוב לב. הוא קירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זעם ממנו, ויולה מן על מרדכי חמה. הוא רואה את מרדכי כשהוא חושב, הוא נמצא, זה מה שלכאורה, be satisfied, you have so much honor, לא. מרדכי לא נותן לו כבוד, אז זה לא. רבי מאיר מספר, היה לו חבר גוי. רבי מאיר, התנא, היה לו חבר גוי. מאיר בלנס? לא יודע אם זה בלנס או לא, ככה לא ברור אותה לנו. אז הוא היה רבי מאיר. הוא מספר שפעם אחת הזמין אותו החבר שלו הגוי, הוא היה אצלו. על השולחן היה הכל, כל המינים שאפשר. פתאום הוא גילה שחסר שם אגוזים, נאץ, מיסים. לקח את הכל לשבר, אמר, שאל אותו רבי מאיר, יש לך כל כך הרבה. הוא אומר, העולם הזה שלנו, זה לא שלמות. זאת אומרת, יש כאן נקודה מעניינת. אדם מוציא כסף על סטריאו, יש היום נגנים, או טייפ רקורדר, very good. למה אתה משלם יותר אסטריאו? A little more complete, נכון? כן. הדיפרנס לא גדול, כי יש לנו היום פטיפונים וכל מיני דברים מצוינים. אז אתה אומר שלא צריך כל כך הכי טוב, זה טוב בשביל מה צריך, לא צריך לשלם יותר. תתן יותר בשביל צדק. למה אני כתבתי כל כך הרבה ספרים? אתה יודע למה? לא. אני, יש... אתה יודע, אני כתבתי הרבה מאוד. למה? בגלל שאני לא מחפש את המצוין. I look after the minimum, not more. If I see this minimum, by me is enough. למה? אני לא יודע. למה? אני אגיד לך למה. כי תמיד לבסט יש יותר בסט. בטר. The enemy of the good is the best. כן. You know this. כן, יש, כן, יש... אנשים לא כותבים למה הם רוצים משהו מושלם. אני רוצה לתן צדקה ואני חושב, you know, למה אני לא יכול לתת יותר, ובגלל אני חושב למה לא יותר, אני לא אתן, you know, פחות, זה לא טוב. כל הזמן יותר. זה עושה למישהו שיהיה... שלא עושה כלום. שלא עושה כלום, כן. נכון, זהו בדיוק מה שאנחנו מדברים עכשיו. איך יודעים? הנה, זה קרה לאמן, אתה רואה מה שקרה לאמן, אמן? אמן היה כאן בפיק, בשיא, מזמינים אותו עם המלך לבד אצל הקווין. ומרדכי לא נותן לו כבוד, מה אכפת לך? Don't take care of him. בוא, תבוא, man, don't get... לא. חסר שלמות, זה לא שווה כלום. זה אסון של הבן אדם. האדם מחפש שלמות במקום הלא נכון. יש לי שאלה, אחד, איך יודעים אם זה יצר הרע או זה משהו אחר? יאה, זו שאלה. מה, שאלה? איך יודעים אם זה יצר הרע או אולי לא חושב נכון או... תלוי כל אחד ואחד עם עצמו. אני אגיד לך, היצעה הכי פשוטה זה תחשוב אם מישהו אחר היה שואל אותך את השאלה, מה היית עונה לו? זהו. אני אשאל מישהו אחר, חבר שלי. לא, תשאל אם מישהו אחר היה שואל אותך, מה היית עונה לו? כן. זה יעזור לך הרבה. טוב, אנחנו גמרנו את המגילה, עכשיו צריכים אותה לחוק.